מה שמעניין על הקשת, לפני שנתחיל לתאר אותו, זה שהוא השלישי מבין יסודות האש, או יסודי האש. כפי שהסברנו בהתחלה, דיברנו על ארבעה יסודות, שכל הבריאה, כולל בני אדם, יש בהם ארבעה יסודות, אש, מים, רוח ואפר. ודיברנו קצת על היסודות, מה ההבדלים ביניהם, המחנה המשותף בין כל אלה ששייכים ליסוד מסוים. מי שייך ליסוד האש? התלה, האריה והקשת. ואין ספק שכל מי שהוא שייך ליסוד הזה, בין אם הוא מזל תלה, בין אם הוא אריה, בין אם הוא קשת, ישנם דברים דומים ביניהם. למשל, האש הוא יותר אימפולסיבי, זה ידוע. אז מה ההבדל בין תלה, אריה וקשת? יש הרבה הבדלים, אבל ההבדל הגדול, מי שלומד קצת אסטרולוגיה, אז יראה שבשפה האנגלית לפחות, הם מחלקים אותם בין אלה שהם קרדינל, התלה הוא קרדינל, הוא יוזמתי, הוא ראשי, הוא הראשון מהיסוד הזה, לפיקסט, שזה מזל אריה, יציב, והמיוטובל, או הגמיש יותר, וזה הקשת. כלומר, בכל יסוד יש את הראשי או היוזמתי, היציב והגמיש יותר. מה זה אומר לנו? זה סך הכל אומר לנו שהתלה מתנהג קצת בצורה אחרת. האימפולסיביות שלו היא כל כך גדולה שהוא לא חושב בכלל מה שהוא עושה. הוא מתחיל, יש לו רעיונות תמיד כל הזמן, והוא לא עוצר. הדחף כל כך חזק, האש כל כך חזק, והוא מתחיל פרויקטים והוא לא גומר אותם. מתחיל, הוא יודע להתחיל, הוא לא יודע לגמור, הוא לא יודע להמשיך. אין לו את העקביות של יסוד האפר. אין לו את כל הרעיונות שיש ליסוד הרוח או האוויר, שהם יותר שכליים. ובוודאי שאין לו את הרגש שיש למים, של הדגים, של הסרטן ושל הקרב. אבל התלה הוא לפחות מנוע חזק מאוד. הוא יכול להיות מנוע חזק מאוד. וצריך אותו. האריה מנהל הרבה יותר טוב את הפרויקטים מהתלה. האריה יודע לשמור. זה אריה, הוא רוצה להיות מלך. הוא רוצה לשמור על הכבוד. הוא רוצה להצליח. אז הוא קצת יותר זהיר מהתלה. אז הוא יותר מתאים לניהול, להיות מפקד, במצבי חירום, במלחמות, הוא יודע להחליט מהר, כי האש מחליט מהר. אבל האריה לוקח את הכל בחשבון, לא מפחד מסכנות וכדומה, כי לאש יש את האלמנט הזה של גבורה, והוא יודע לשמור על כל העוצמה הזאת, שקוראים לה אש. בא לנו הקשת, שהוא הגמיש מביניהם, ומתחיל להטיל ספק בכל מה שנעשה, שואל שאלות, ומנסה לשנות ויכול לשנות. אבל שוב, גם כן עם כוח, עם התלהבות, עם אימפולסיביות, אבל בסגנון אחר. אז כל אחד מביניהם, וכל אחד מהאוויר ומהמים ומהפר, קצת מתבטא בסגנון אחר, אבל היסוד הוא תמיד יסוד משותף לכל אלה. כפי שאני נוהג תמיד לעשות, אנחנו ניתן קצת הקדמה קצרה, ובתוך הקדמה ישנן נקודות שחלק מהם, אם לא כולם, אתם לאחר ההרצאה תבינו איך שהן מתאימות למזל של היום, של הקשת, דברים שאפשר ללמוד ממנו, מהקשת, דברים שיש בו, דברים חיוביים, ודברים שהקשת עצמו צריך ללמוד. נתחיל עם הנקודה הראשונה, לעולם יהיה אדם ירא שמיים וסתר כמו בגלוי, זה מאמר חז"ל, ישנם הרבה שכלפי חוץ, בפומבי, בציבור, הם מתנהגים בצורה מסוימת, אבל בחדרי חדרים, בבית, בין אם הם נמצאים לבד ובין אם זה עם האישה, מדובר באדם אחר לגמרי. הנה, בחוץ הוא מתוק, יפה, נחמד, ובבית הוא חיה. זה יכול להיות, יש דברים כאלה? אתם מכירים כאלה? או להפך, נכון, יש כל, הכל, הכל יש. חז"ל אומרים לנו, אדם צריך מאוד להיזהר שתמיד יהיה ירא שמיים. כלומר, אל תחשוב שכלפי חוץ אתה
צריך להתנהג בדרך מסוימת כדי לעשות רושם, או כדי לא לעשות חילול השם, או בגלל שאתה מתבייש. לעולם יהיה אדם יראה שמיים בסתר, כי הקדוש ברוך הוא רואה, הוא גם מסתכל עלינו והוא גם יודע מכל מה שנעשה, וזה חשוב מאוד. מי שבאמת דוגל באמת והוא אמיתי, הוא לא צבוע, לא דו פרצופי, אז הוא צריך לשאוף לפחות תמיד להקפיד גם בסתר כמו שבגלוי. המאמר השני, כבדהו וחשדהו, שמעתם עליו? חז"ל אומרים לנו, צריך לכבד כל אחד, לדון את כל אחד לכף זכות. אנחנו לא יודעים, לא מכירים את הבן אדם, וייתכן שאנחנו באמת לעולם לא נדע מה כואב לו, מה הבעיה איתו, מה אצלו בבית. כבדהו, תכבד כל אחד, תעזור לכל אחד כמה שאתה יכול, וחשדהו. מצד שני, אל תכניס אותו לבית ותיתן לו לישון, כי מי יודע, נכון? יכול להיות אדם עם זקן ארוך שעושה רושם שהוא רב, אבל הוא נוכל, גנב, אונס סדרתי, נכון? זה קרה לך דבר כזה? כן, כן. איזה? הנוכל, הגנב, איזה היה? גם זה וגם זה? אין יותר גרוע משקרן. אז כבדהו וחשדהו. שמעתם את הסיפור, היה איזה אחד שהגיע לעיר, רוצה לקנות בשר כשר, נכון? נכנס לקצב. הוא לא יודע אם הוא חלק, לא חלק, כשר, אפשר לסמוך עליו. אין תעודות, אין כלום. אבל הוא רואה שהבן אדם נראה לו, כאן יהודי. אז הוא שואל אותו, תגיד לי, הכל פה בסדר? הכל חלק 100% כשר? הוא אומר, אתה לא רואה את התמונה של הבבא סאלי למעלה פה? זה לא מספיק לך? אם הבבא סאלי היה פה, ואתה, התמונה שלך למעלה, הייתי קונה אצלו. אבל אתה פה למטה, והתמונה של הבבא סאלי, זה לא אומר לי כלום. כן, מה אני יודע ממך? מה, שיש לך תמונות יפות? הזקן לא אומר כלום. אנשים תמיד אומרים לי, כבוד הרב, איך זה יכול להיות שההוא, הרב, ההוא, מי אמר, קודם כל, מי אמר לך שהוא רב? יש לו זקן, זה עושה, את כבר עשית ממנו רב. כך וכך וכך עשה לי. מה, אתה חושב שגם לו אין יצר? לכולנו יש יצרים. יש כאלה שנכשלים, ויש כאלה שהם חזקים, יודעים להתעמת, יודעים להתמודד, ויש כאלה שנכשלים, חלשים. זה לא משנה אם הוא רב, יש לו סמיכה ותעודה. אנחנו מצפים, כמובן, שהוא יהיה יותר חזק, אבל אין guarantees. כבדהו וחשדהו, לכן, הכנסתי את הנקודה הזאת, את המאמר הזה פה, כדי שידעו אלה שהם קצת נאיבים, לא להיות נאיבי. או כמו שאומרים את זה היום בג'רגון בארץ, אל תהיה פרייר. נכון? איזהו עשיר? השמח בחלקו, זה כבר יותר מפורסם, זה מופיע בפרקי אבות. יש עוד מאמר שאומר, איזהו עשיר מי שיש לו אישה נאה במעשים. מי שזכה ויש לו באמת אישה נאה יפה במעשים, זה גם עשיר. מה זה אומר לנו? שהעושר האמיתי זה לא הכסף, כי יש הרבה שיש להם המון כסף והם לא מאושרים. איזהו עשיר אמיתי? שמח בחלקו, שלא חסר לו כלום, הוא לא מרגיש שחסר לו משהו. אבל יש במילים האלה, השמח בחלקו, יש פה הרבה מונחים, זה טעון. שמח בחלקו הכוונה שיש לו גישה חיובית לחיים. הוא לא מתלונן, הוא לא בכיין. כל מה שהקדוש ברוך הוא נותן לו, זה מספיק. כלל חשוב מאוד, השקפה נכונה, שלא כל אחד יכול תמיד לאמץ את זה, קשה לאמץ את זה, אבל האמת היא שצריך לשאוף לזה. להבין שכל דבר זה לטובה, וזה תלוי כבר במידת הביטחון שיש באדם, לא באמונה. כולנו מאמינים שיש בורא לעולם, אבל אם אנחנו בוטחים בו, שהוא נתן לנו מה שאנחנו צריכים, ואם אין לנו משהו, זה כי הוא יודע שזה לא חשוב לנו, צריך בשביל זה הרבה אמונה, הרבה ביטחון. הנקודה הרביעית, המוות והחיים ביד הלשון. גם זה מופיע במשלי. מאמר חשוב מאוד, שהרבה דברים תלויים בלשון. כלומר, אם אדם מדבר לשון הרע, הוא יכול להרוג את הנפש, לא עם יריות, אלא עם הלשון שלו. אז המוות החיים ביד הלשון, כלומר, זה יכול להשפיע על מישהו אחר, וזה גם משפיע עלינו, על עצמנו. כלומר, איך שאדם משתמש בלשון, הוא יכול לגרום לכך שאנשים יתקרבו אליו או יתרחקו ממנו. אם הוא יצליח בחיים או לא יצליח בחיים, תלוי איך הוא מדבר.
עם אשתו, עם השכן, עם השותף. הרבה מאוד תלוי בשימוש הנכון או הלא נכון של הלשון. כן, בטח, הרבה דברים, נכון. והנקודה החמישית אולי לא שמעתם, אבל היא תשובה לשאלה מדוע אם אנשים יודעים את האמת, במיוחד המדענים, אלה שחוקרים ורואים מתחת זכוכית מגדלת או מיקרוסקופים שיש בורא לעולם, למה הם באמת לא חוזרים מתשובה, למה הם לא מקבלים על עצמם איזה מצווה? כי האמת כבדה, לכן נושאי המועטים. יש הרבה שיודעים את האמת, אבל לחיות על פי האמת זה כבר סיפור אחר לגמרי. קשה מאוד. אולי שמעתם מה שבלעם אמר? בלעם אמר, אני רוצה לחיות כמו גוי ולמות כמו יהודי. מה זה לחיות כמו גוי? חיי הפקרות שהכל מותר, שאין דין ואין חשבון. ולמות כיהודי, כלומר לקבל את השכר, זה בלתי אפשרי. היהדות דורשת מעשים, ולכן לא כל אחד מוכן לקבל על עצמו את האחריות ולנהל את החיים שלו לפי מה שהדת קובעת, כי היא כבדה. אבל מה הכבדה? כבדה לא כבדה קשה. מה, קשה לשמור שבת? יום מנוחה. לא עובדים. מדברים עם האישה, עם הילדים, יושבים מסביב לשולחן, עושים קידוש, אוכלים סעודה, מטעמים. מה רע בזה? הלוואי כל יום היה שבת. אבל למי זה כבד, למי זה קשה? מי שרגיל ללכת לחוף הים עם החבר'ה, ועכשיו זה נמנע ממנו, אין אופנוע, אין דברים כאלה. הוא רגיל לזה, זה הכל הרגלים. והרגלים, קשה לעזוב את הרגלים. אבל מי שבאמת רוצה את האמת, אז הוא יכול למצוא אותה, יכול לקלוט אותה. אברהם אבינו, אומרים שהיה בין הראשונים. למעשה הוא לא היה בין הראשונים. היו הרבה שידעו את האמת, אבל הוא היה מוכן לוותר על הכל. כי הוא הכיר את האמת, הוא ידע שאין חוץ מזה, אין משהו אחר. אין עוד מלבדו, יש רק אלוקים אחד. מזל קשת, בדרך כלל, מתחיל ב-22 לנובמבר עד ה-21 לדצמבר, ולפעמים עד ה-22 בדצמבר, תלוי בשעה, תלוי במקום שהוא נולד, ומי שבאמת נולד בגבול, צריך לבדוק אם הוא קשת או אם הוא המזל הבא, מזל גדי. אז לכן השאלה שלך ב-22, זה יכול להיות כבר גדי, אבל זה עוד גבולי, זה קשת. הם אופטימיים, פה יש לכם תיאור בקצרה באנגלית, הם אופטימיים, אוהבים את החופש, חושומור, אנשים מאוד ישרים, דוגרים, אינטלקטואלים. מצד שני, הם יכולים להיות מאוד נאיבים ורשלנים, וחסר להם טקט. וכפי שעשינו בעבר, אני מנסה קצת יותר לעומק לתאר את המזל, דברים טובים, דברים חיובים, וגם דברים שלילים. לכל אחד יש מעלות וחסרונות, ויש לו, לכל אחד מאיתנו למעשה, דברים שצריך לעבוד עליהם, לתקן את המידות, כפי שנראה בסוף. אז אני מחלק את זה לתיאור כללי, ולאחר מכן נראה את ההבדלים בין הגברים לנשים, הילדים, עצות לילדים ולבוסים. אני מאמין שזה קצת יותר קל לעקוב אחרי זה, לכן אני פה רשמתי לכם את הדברים. המזל הקשת הזה, מכיוון שהוא אש, אז הוא מקרין חום ונדיבות. מה זאת אומרת מקרין? תזכרו שהיסוד האפר, שהוא יותר פרקטי, הוא יותר סגור, יותר מופנם, אז הוא לא מקרין את זה. זה לא אומר שהוא לא יכול להיות חם. הפוך, מים, אפר הם חמים מאוד. הם מאוד אוהבים ומאוד המון רגש, אבל הוא לא מקרין את זה. הקשת יותר רדוד בדברים מסוימים, ביחס, זאת אומרת, לאפר ולמים, אבל הוא מקרין את זה, הוא הרבה יותר פתוח, יותר ידידותי, עם נטייה לפטפטנות. אני מצאתי, מהניסיון שלי, שהקשת דומה מאוד לתאומים בדברים מסוימים, שניהם גמישים, שניהם אוהבים לדבר. הפטפטנות שלו בלתי נלעת, מתבטא באופן גלוי, אבל לא כל כך ברוטלי כמו העקרב. אתם זוכרים, העקרב יכול להיות מאוד עוקצני, הקשת לא עוקצני, אבל יכול להיות מאוד מאוד גלוי, ולפעמים בגלל שהוא כל כך גלוי לב, כל כך דוגרי, אז הוא מעליב. החוסר טק שלו, הוא
בו הוא לוקה נובע מתוך תמימות ילדותית, נאיביות, ולא מתוך רוע לב. הוא אף פעם לא מתכוון לומר דבר מרוע לב. זה פשוט, ככה בא לו, הוא מאוד ישר ואמיתי, והוא חושב שכך צריך להיות, צריך להגיד מה שחושבים, איך שנראה לנו. ייתכן וינסה להיות מצחיק, ללא שמץ של כוונה רעה, אבל הוא מסתבך באמירה שיש בה משום מלבון ופגיעה באדם הניצב מולו. זה קורה הרבה מאוד, שהם רוצים להצחיק, הם רוצים להיות נחמדים, אבל בגלל שהם כל כך גלויים ודוגרים, אז הם אומרים כל מיני דברים, ויש כאלה שאתם יודעים, רגישים, בינינו יש כאלה שרגישים מאוד, ולא מבינים שהוא לא מתכוון מרוע לב להגיד חס ושלום דבר. הוא סך הכל, הוא גלוי, והוא אמיתי. הם כנים, ישרים ופתוחים. רובם מוחצנים. אתם יודעים מה זה מוחצנים? אקסטרוברט. הגדי, כפי שנראה, בזאת השם, עוד כמה שבועות, השור, הם קצת יותר מופנמים. הוא יותר אקסטרוברט, יותר מוחצן, ויותר בטוחים בעצמם, והם אוהבים לתת ייעוץ לאחרים. יש לו דחף נמרץ לגעת במרחבים אינטלקטואליים. זה מה שמעניין, זה אחד הבדלים בינו לבין האריה ולטלה. הם דווקא יש להם נטייה קצת יותר לאינטלקטואליות, ותמיד ינסה להרחיב את אופקיו. הם מאוד אידיאליסטים, מאוד אידיאליסטים. אין הרבה מבין המזלות שממש אידיאליסטים ונלחמים בעד דבר שמאוד מאמינים בו. הם אוהבים לצאת למסע חיפושים, בין אם זה מסע פיזי, בין אם זה מסע רוחני, במטרה להכיר את העולם ולהבין את משמעות החיים. זה גם כן נקודה מעניינת מאוד, כי בדרך כלל האש לא מעמיק, הוא לא עמקן כמו המים, אבל האש שבקשת הוא הרבה יותר פילוסוף. הוא מנסה להבין כל דבר, הוא מנתח כל דבר, הוא מחפש משמעות לחיים. הרבה מהם פסיכולוגים, פילוסופים, והם מאוד, תמיד מחפשים, ותמיד מטיילים. יש הרבה אש במזל הזה שבאמת, אם יצא לכם להיות פעם בבית שלהם, אתם תמצאו מזוודות. תמיד נוסעים, תמיד יוצאים לטיולים. הם אוהבים מאוד לטייל, להכיר את העולם. אמות המידה הגבוהות בהן הם וניחן מובילות אותו תדיל לחיפוש אחר אמיתות משלו. שוב, זה אדם שחושב, הוא לא סתם עובד, פועל, יש לו המון אנרגיה כי זה יסוד אש, אבל הוא אדם חושב. מזל זה שוחר חופש מובהק, ועליו לתת ביטוי חיובי לחוסר המנוחה מאפיין אותו. כלומר, שהוא צריך למצוא משהו שהוא רוצה, שהוא ילחם עליו. הקשת במיוחד אוהב הרפתקאות שיש בצדה סיכון או מהווה אתגר עבורו ומעוררת אותו. תיגשו למזל שור, או למזל גדי, או למזל דלי, או למוזניים. סכנה אף פעם לא. הם לא יסכנו את עצמם, לא יכניסו את עצמם, לא ילכו לטפס על הר גבוה. אם יש סיכון, לא כל מזל מסוגל לזה. הקשת הוא אחד מהם שכן, לא רק שמסוגל, אוהב את זה, הוא אוהב הרפתקאות, והוא מוכן לקחת סיכון, ואם יש איזה אתגר, אז זה מעניין אותו, זה מושך אותו. הם נהנים, כתבתי פה שהם נהנים ממירוץ מכוניות, ספורט אתגרי כמו טיפוס על הרים, חתירה בנהר סוער, וכל פעילות לא שגרתית אחרת. שוב, לא כל מזל מסוגל לזה. הקשת הטיפוסי, ואני מדגיש טיפוסי, כי אולי יש ביניכם קשתות שהם לא כל כך טיפוסי 100%, כי הכל תלוי לפי השעה גם כן, באיזה שעה נולדתם, בגנים, בחינוך שקיבלתם. אבל חלק גדול ממה שאני אקריא לכם פה, אולי 75-80% מתאים למזל. יש כמובן הבדלים בין גברים לנשים, אבל באופן כללי, המזל הזה יותר מסוגל לדברים האלה, והוא אוהב אותם. הוא עלול להיות מהיר חימה, כי זה אש. האש, הוא כועס, אבל הכעס שלו, אחרי כמה דקות, עוזב אותו. הכעס של המים, של האפר, שנים ושנים, הוא לא שוכח. מי שפגע בו, עשה לו רע, לא שוכח. המים הוא הרבה יותר רגיש, וקשה לו באמת לשכוח, וקשה לו לסלוח. לאש אין כל כך את הבעיה הזאת לשכוח ולסלוח, אבל הוא כועס מהר. מה ההבדל בינו לאריה?
יש לו נטייה לצעקנות ובקחנות. הוא יותר מתווכח מכולם. יותר מהתלה ויותר מהאריה. אבל בדרך כלל הם טיפוסים שמחים, בעלי גישה חיובית לחיים. וזה חשוב מאוד. הבן אדם שיש לו גישה נכונה, הוא אופטימיסט, הוא לא לוקח ללב, אז יכול להיות שהוא גם יהיה יותר בריא. כי מה זה התקף לב? לא מדעני, שוב, התקף לב יכול להיות מכולסטרול, מכל מיני דברים. אבל יש אנשים שנלחצים, לוקחים ללב, הוא לא כל כך לוקח ללב. יש לו גישה חיובית, ולקשת יש גם צד משעשע מאוד, וגם בלי כוונה הוא מצליח לעורר צחוק. הוא באמת יכול להצחיק. גם המבוגרים מביניהם יודעים טוב למלא את התפקיד של הליצן. אני בטוח, אם תהיו באיזה קרקס, תיגשו לליצן, ייתכן שהוא יהיה מזל מאוזניים, יכול להיות שיהיה מזל דלי, אבל הרבה מהם הם מזל קשת. אוהבים להצחיק, כי יש להם את הגישה הזאת. הם לא כל כך רצינים, סגורים, קשוחים, אז יש להם את האפשרות להצחיק, ולא לקחת שום דבר ללב. מבין כל בני המזלות הוא הכי אופטימי. נכון שיש אנשים אופטימיים אחרים, אבל אני מבטיח לכם שהקשת אמיתי הוא האופטימיסט הגדול ביותר. אבל לפעמים האופטימיות הזאת נובעת מנאיביות. למה? כי אני כתבתי פה שאמונתו שמחר תמיד יהיה טוב יותר. מי אמר לך? ככה הוא חושב. ככה הוא היה רוצה שיהיה. אבל זה טוב מאוד שהוא חושב ככה, לפעמים זה טוב מאוד. הוא נהנה לחיות את הרגע. ראיתי באחד הספרים, אני פשוט לא ציטטתי את זה פה, כי היהדות לא מסכימה עם הפתגם הזה, אכול היום, כי מחר נמות, נכון? היהדות לא מסכימה עם זה, כי מה זה מחר נמות? יש המשך, הנשמה ממשיכה לחיות. מה זה, רק היום חיים וזהו, נגמר החיים? אבל זה מה שהקשת חושב. תהנה, לפחות תהנה עכשיו. הוא בוחל מהגבלות וזקוק למרחבים פתוחים ולעצמאות לפעול בדרכו שלו. מאוד הרבה עצמאות. הוא לא אוהב שמגבילים אותו, שמקשים עליו. הם מתקשים מאוד להתמודד עם מסגרת שמגבילה אותם, ולא מוכנים לקבל תכתיבים מאחרים. שוב, זה מזל עצמאי. ישנם מזלות שהם יכולים להיות בוסים, וישנם כאלה ש... יכולים לעבוד אצל מישהו אחר. לא כל אחד מסוגל לעבוד אצל מישהו אחר. התלה למשל סובל מזה. הוא חייב להיות הבוס. הקשת יכול להיות פועל אצל מישהו אחר, אבל הוא לא רוצה שיכתיבו לו. הוא רוצה קצת יותר את העצמאות שלו, את החופש שלו. הם אנשים אימפולסיביים ופזיזים. סליחה. ופועלים קודם וחושבים רק לאחר המעשה. בזה הם דומים מאוד לתלה, שהאימפולסיביות שלהם לא נותנת להם לחשוב יותר מדי, ולכן הם עושים, ולאחר מכן הם חושבים על זה. אבל אם הוא מתמסר עבור מטרה כלשהי, הוא מסוגל גם לגלות גבורה ולהגן עליה מכל התקפה. אם הוא מרגיש שמנצלים אותו, פה אתם תמצאו חידוש גדול מאוד. הקשת, אם הוא נפגע, הליבו אותו, או שמניצלו אותו, הוא עלול להגיב פיזית. כלומר, לתת מכות. לא כל אחד מחזיר מכות. הקשת יכול להחזיר מכות. הוא פיזי. הוא לא בורח מקטטות ומריבות. המאזניים, למשל, לא רוצה. פשוט רוצה שיהיה שלום. נכון? המזל שעברנו עליו שבוע שעבר, מזל מאזניים. הוא עם הרמוניה, שקט, לא רוצה מלחמות. מוכן אפילו להפסיד כסף, לשלם. בוא, קח את זה, לא נלך לבית משפט. יש כאלה שילחמו עד הסוף, הקרב מסוגל להילחם. הקרב? הוא מסוכן. הקשת הוא לא רע, אבל אם עושים לו רע, אז הוא נלחם. והוא יכול להילחם פיזית. אם אתה מתייחס אליו ביחס משפיל, הוא עלול לתת לך מכה בעין, ולאחר מכן לקנות לך פרחים. למה? כי הוא לא עד כדי כך רע. פשוט הוא מגיב, זה אש. אש מגיב. הוא לא חושב תמיד מה שהוא עושה. מה זה? כן, זה מגיב. מה זה מגיב? Reactionary, כלומר זה באנגלית. כלומר, הוא לא תמיד חושב לפני שהוא עושה.
קיבל מכה, מגיב. הבנתם? האש, הדרך כלל האש, פועל ולא חושב. הוא רק חושב לאחר המעשה. יש לו המון אש, יש לו רעיון, הוא מתחיל איתו, הוא לא תמיד מנתח את ה-pros and cons. לא, מגיב פה, השתמשתי פה במגיב, כי מישהו העליב, מישהו ניצל אותו. אז איך הוא מתייחס לזה, איך הוא מגיב? כן? הוא יכול להיות פיזי. אבל לאחר מכן הוא יחשוב על זה, והוא אדם טוב, הוא לא אדם רע, אז הוא גם מסוגל לקנות פרחים. הרבה מהם אוהבים את הבמה ונהנים למשוך צופים. האש אוהב את הכבוד, זה עושה לו טוב. במיוחד האריה, יותר מכולם. וגם הקשת, הוא יכול להיות שחקן טוב. לא דווקא כדורגל, שחקן הכוונה במאי. ונהנה מאוד למשוך צופים. הם משתדלים להצחיק את הציבור, אבל הציבור מתפרץ מצחוק לפעמים דווקא בגלל רשלנותם ולא בגלל הבדיחה. הוא חושב שהוא היה בדיחה טובה, והבדיחה בכלל לא טובה. בכלל לא. אבל למה צחקו עליו? כי הוא עשה איזה, בגלל השגיאה שלו, בגלל שהוא עשה משהו לא בסדר. בגלל התזמון הלא נכון. כן. או הרשלנות שלו. בדיבור הם יכולים להיות מאוד סרקסטיים, ומי שמרגיז אותם, הם יכולים להנחית עליו מילים בוטות קולעות. עכשיו, אני רוצה פה לעמוד על הנקודה הזאת, מילים בוטות קולעות. מה זה עושה? מה זה עושה? מי ששומע את הקשת, את הסרקזם שלו, את המילים הבוטות שלו, מה זה עושה לו? תלוי. אם מדובר על חבר, בחבר מזל אריה, תלה, תאומים, אז הוא שומע והוא צוחק ממנו. זה לא עושה לו כלום, המילים הקשות. אבל תראו לעצמכם אחד שהוא דגים או סרטן, ששומע את הקשת. הוא בכלל לא יתקרב אליו. מדוע מזל, ישנם מזלות שנמשכים, ויש כימיה ביניהם, אוטומטי, ויש כאלה שלא סובלים אחד את השני. דוחים. למה? כי זה יסודות. היסוד האש לא מסתדר עם יסוד המים. אבל איך זה יכול להיות? אני יודע זוג שהתחתן, שהוא יסוד אש והיא יסוד מים מהפוך. שוב, אני חוזר על זה, כי תלוי גם בשעה. כי למרות שכל מזל הוא מיסוד מסוים, לכולנו יש את כל היסודות. במפה האסטרולוגית, מי שקצת מבין באסטרולוגיה, יש כל מיני אלמנטים נוספים. יש את השעה, יש את המיקום של נוגה, את המיקום של כוכב, את המיקום של מאדים, את המיקום של שבתאי וצדק, וכל אחד נותן השפעה אחרת. ולכן, האדם מורכב מכל היסודות. אז תמיד מה שחשוב לנו לדעת, זה מה היסוד הדומיננטי שלך. אם היסוד הדומיננטי שלך זה אש, אתה הכי תסתדר עם אש ועם אוויר. הסיכויים שאתה תתחתן עם מים ואפר, הם לא כל כך גבוהים. אם היסוד הדומיננטי הוא אש, אם יש חצי-חצי, חצי אש, בוא נגיד שלפי השעה, הקשת הזה יש לו דגים, באופק, בעברית קוראים לזה אופק, בשעה שהוא נולד, האסנדנט באנגלית, אז הוא יכול קצת יותר להסתדר עם גם אלה שהם דגים, ולא דגים טיפוסיים. גם דגים שיש להם קצת אש, הבנתם? לכן זה לא כל כך קל, באים ושואלים אותי, טוב, רוצה להכיר בחורה, תגיד לי, זה מתאים לי או לא מתאים לי? אמרתי, תצא, אל תתייחס יותר מדי ליום הולדת, הכל בידי שמיים, אבל מה? אני מבטיח לך שאם היא לא מתאימה לך לפי המזלות, אז זה דוחה. בפגישה הראשונה, השנייה, זה לא יהיה מעניין אותך, זה לא מושך. אם זה מושך, זה אומר שיש כימיה בין המזלות. כי מה זה כימיה? יש כאלה שאומרים כימיה זה ביולוגיה, לא, זה לא ביולוגיה, שבחורה יפה, מושכת, או בחור מקסים, נחמד, לא. כימיה, הכימיה האמיתית זה הכימיה בין המזלות. המזל, הקשת, מתקרב או אוהב או מתקשר עם אלה שהם מתאימים לו מבחינת כימיה. זה יכול להיות תאומים, זה יכול להיות דלי, זה יכול להיות מוזניים, זה יכול להיות אריה, ותלוי אם זה חברות או אם זה זיווג.
הרבה מבני מזל זה הם בעלי חשיבה מעמיקה ומגלים התעניינות בדת ובפילוסופיה. כל אחד יכול, זה יכול לעניין כל אחד, אבל אותו במיוחד כי הוא אדם חושב. אחרים מתעניינים בספורט, בכל מה שנותן ביטוי לאנרגיה הפיזית שלהם, יש להם המון אנרגיה, אז הכל תלוי בה איך הנשמה מכוונת את האדם. תלוי בהרבה דברים, אבל יש כאלה שנמשכים יותר לדת, לספרות, לפילוסופיה, ויש כאלה שיותר לספורט. ולכל מיני דברים שמעוררים את ההתלהבות שלהם. הם מאוד אוהבים טיולים ואת האוויר הפתוח. אבל איפה ישקיעו את כל הכוח הזה, את כל האש, זה תלוי בהרבה דברים, תלוי גם בחינוך. ושוב, הנשמה יש לה תפקיד מיוחדת. לכל אחד מאיתנו יש תפקיד מיוחד. ואם הבן אדם נותן לנשמה שהיא תכוון אותו, אז הוא יגיע. הוא יגיע לאישה שאמרו בשמיים 40 יום קודם יצירת הבלד, בת פלוני לפלוני, אם הוא מתנהג בסדר, ואין עליו כתרוגים, אז הקדוש ברוך הוא מפגיש ביניהם ואחד משלים את השני. לכן בתורה הזיווג נקרא עזר כנגדו. בעזרת השם, לאחר שנסיים את סדרת ההרצאות של האסטרולוגיה, ההמשך הוא הסדרה שהתחלנו איתה, 70 השאלות הקשות ביהדות. 70 שאלות קשות, ובין השאלות הבאות שאנחנו בעזרת השם נעבור עליהן, זה איך אדם יכול לדעת מי היא בת זוגו. איך אדם יכול לדעת, בין אם הוא רווק, בין אם הוא נשוי. האם הוא התחתן? האם הוא התחתן עם האישה הנכונה? או שהוא עשה טעות? כן, נגיע, רק רגע. ולאחר מכן, זאת השם, נדבר על גלגולי נשמות. בשביל מה הנשמה מתגלגלת? מה, הקדוש ברוך הוא משחזר? מה זה פה? כן. הבנתי, כן, מה רצית לשאול? נכון, כי במעשים שלהם, אנחנו נראה בהמשך, יש במזל הזה קצת רשלנות. חוץ מהאש, האימפולסיביות, יש לו גם רשלנות. הוא לא חושב תמיד לפני שהוא עושה משהו. הוא מגיב. הוא עושה לפי מה שבא לו, יש לו המון התלהבות. בוא נגיד, תקח לדוגמה טיפוס, לטפס על הרים. לטפס על הרים זה דבר שכרוך בסכנות. זה דבר שהוא אוהב. הוא לא חושב על זה יותר מדי. הוא אוהב את זה. הבנת? אז לכן הוא לא חושב על זה. הוא נמשך לזה. יש לו נטייה לזה. והוא לא מפחד מהסיכון. זה הטבע שלו. יש כאלה שמפחדים, סיכונים? לא, ג'אנק פאנס? לא. הבנת? הוא לא חושב כל כך הרבה זה, כי הוא אוהב את ההרפתקה, הוא אוהב את הסיכון, הוא אוהב את האתגר, הוא רוצה להילחם. אבל מבחינה פילוסופית, הוא אדם שיש לו, אם הוא שכלי, אם הוא אינטלקטואלי, והוא נמשך לזה, הוא יכול להיות אדם שחושב באמת על כל מיני דברים ברומו של עולם. בדברים ברומו של עולם. בן אדם שרוצה לקחת סיכונים, כן. לקחת יוזמות, כמו שאתה טוען, כן. או שיש להם, עושים את זה בגלל שיש את האלמנט הנאיבי, לא מתייחסים. נכון. לשירות, כן. או שמוכנים להתמודד עם הזה. נכון. הצד אחד יש את הנכונות בהכרה של עצמך, הצד השני נאוי ביות, זה חוסר ידיעה. אז אמרת טוב מאוד, האריה מוכן להתמודד עם הרע והטוב, אבל הקשת הוא קצת יותר נאיבי. אתה צודק. לא קשור בכלל. אדם יכול להיות נאיבי, ויש בא לו לעשות את הדברים האלה, לא חושבים על כל צד שאתה... נכון, לא חושבים, כן. אתה לא חושב שאתה חוצה את הדבישות המילה. אבל כשאתה רוצה להעמיד במשהו, זה מה שיש. כן, תלוי אם הוא רוצה לעשות את זה, כן, נכון. אבל, כן, כן. יש פה מדובר על מעשים שהוא לא חושב עליהם, אבל מצד שני, יש לו אפשרות, וגם כן הוא נהנה להעמיק בנושאים שעומדים ברומו של עולם. יש להם, בוא תראו עוד דבר מעניין מאוד. זה מאוד מעניין, וזה רק אצל הקשת. בדרך כלל, אדם שיש לו זיכרון טוב, כמו לבטולה, יש להם זיכרון די טוב. מזל בטולה זוכר פרטים, מאוד מדייק, לא שוכח כמעט, תלוי כמובן אם הוא בריא. הקשת גם זוכר דברים, כל מיני פרטים קטנים, אבל מצד שני הם תמיד שוכחים את המפתחות של הרכב. את הארנק, את הכפפות,
כל מיני דברים כאלה. פשוט יש דברים, הם קצת מפוזרים, ואת זה הם שוכחים. לך תבין, למה את זה הוא זוכר ואת זה הוא שוכח? יש, הוא מסיבה, מאותו סיבה יש לו חוסר יכול לנסור או לשמור סודות. הוא גם נוטה להגזים ולפעול בגדול ועלול ללקוט ברשלנות. עכשיו בואו אני רוצה להסביר לכם מה זה רשלנות. מה זה, אני לא יודע כמה מכם מבינים קצת יידיש. ביידיש, אולי שמעתם, ישנם שני טיפוסים. אחד קוראים לו שלומאזל, ואחד קוראים לו שלומיל. מה ההבדל? השלומיל והשלומאזל נפגשים בפרוסדור. השלומיל הולך עם כוס תה חם, והוא שופך אותו על השלומאזל. כן, אז הבנתם? אז השלומיל הוא שפך, והשלומאזל קיבל את זה. שניהם רשלנים. אני לא רוצה להגיד שהקשת הוא שלומיל או שלומאזל, אבל יש להם את הרשלנות לפעמים. ומתי רואים את זה? כשהוא מתנגש בעץ, בכל מיני חפצים, נכשל, נופל, וזה גם כן מעורר צחוק. שוב, כמו שאמרנו קודם, זה לא הבדיחות שלו, זה ההתנהגות שלו שלפעמים מעורר צחוק. הוא חושב שהוא מצחיק, אבל זה, למעשה זה ההתנהגות, הרשלנות. עכשיו הגענו גם כן לתחום חשוב מאוד, תחום הכסף. אתם יודעים שבמצוות, ואנחנו נראה את הטבלה בסוף, יש מצוות צדקה. אחת המצוות, מידה חשובה מאוד. מי נותן צדקה? מי שיש לו לב טוב. נכון? נכון. מי שיש לו לב טוב, או מי שרחמן, או מי שמאמין בזה. האריה מאמין שצריך לעזור. הדגים פשוט מרחם על העני. עושים, שניהם עושים את הצדקה מסיבות שונות לגמרי. הבעיה עם קשת, שהוא קצת פזרן בכסף, ויכול להיות שהוא ייתן גם לאלה שלא מגיע להם. הבנתם? כן, כן. נאיביות. בגלל שהוא פזרן, והוא לא חושב, אז לא דיברתי פה על צדקה, אבל סתם כדוגמה, רציתי שתבינו, מדוע הוא ייתן? לא בגלל שהוא מאמין, בגלל שהוא לא... הוא סתם ייתן. הוא פזרן. והם לוקחים סיכונים בכל הקשור להשקעות. אחרים לא כל כך לוקחים סיכונים, הם מוכנים. יש לו נטייה להימורים. עכשיו הגענו לנקודה שקצת כואבת, לאלה שמאוד מאוד טיפוסים למזל הזה. יש להם את הנטייה, זה לא אומר שהם מהמרים בווגאס. ברגע שיש לאדם נטייה, זה לא אומר שהוא עשה את זה. מה קורה פסי הוא קשה? מה? כן. תגיד לי, ראית פרסי בווגאס פעם? לא, זה... כן? הם קנו את זה, כן. כן. אבל האימורים זה עלול להיות באוכריו. זה דבר שמאוד יכול להרוס בית. אתם יודעים, הגמרא אומרת דבר מפחיד. יש אחד שמתחתן עם בת זוגו שהיא משורש נשמתו. כלומר שיש התאמה מצוינת, והם מתגרשים. ועליהם אומרת הגמרא שאפילו מזבח מוריד עליו דמעות. מי שמגרש את אשת נעוריו, מי שמגרש את אשת נעוריו, אמא של הילדים שלו, שהייתה התאמה ביניהם מצוינת, עליהם נאמר, אם הם מתגרשים, שאפילו מזבח מוריד עליו דמעות. המזבח בבית המקדש. כי מה זה מזבח? מקריבים עליו, והם לא היו מוכנים להקריב. מה קורה? מה שקורה לפעמים זה שבין אם זה מזל קשת, בין אם זה אקרא, וזה יכול להיות גם כן מזל, גם כן סרטן, מתגרשים וזה לא מוצדק. ולמה התגרשו? הוא מאמר. והיא לא מוכנה לחיות עם אחד שמאמר שמחור לזה. שטיין. זה פשוט מחלה. אז מה קורה פה? הייתה פה התאמה, אבל בגלל שהוא הרס את עצמו, הוא קלקל, והרס את כל הבית, וגרם לגירושים. כלומר, מבחינה ההתאמה הכימית, הכימיה ביניהם, בסדר, אבל הוא עושה מה? בגידה. מה זה בגידה? מה זה אישה סוטה שכתוב בתורה? היא עשתה טעות. נכון? טעות, היא בגדה בבעלה,
וזה מה שקורה. היא הורסת את כל הבית בגלל השטות שלה. ולחת עם זה, הם פיגעו אחד מהתייג נספות. הגירושין? כן, בלית ברירה, אם אין ברירה, למשל בבגידה, במקרים מסוימים, שאחד מהם לא רוצה לשמור על התורה, לקיים את המצוות, אז יש מצווה לגרש, לפרק את החבילה הזאת ולהתחיל מחדש. כי למה לחיות עם דבר כזה שלא מתאים, שרק אורס? אחד צריך לבנות את השני, ושניהם בונים ביחד את הבית. אז ייתכן שהייתה התאמה, ופתאום אחד החליט לעשות איזה שטות. ההימורים זה מאוד מסוכן. אם לא שומר על עצמו, הוא גם מסוגל לשים בכוס עיניו ולהשמין. אז השתייה, במיוחד השתייה וההימורים, הם החולשות הגדולות ביותר של הקשת. להשמין, יש הרבה שיכולים להשמין, לא רק קשת. בתחום המשפחתי הם לא נוטים לשמור על יחסים עם קרובים. זה מאוד מאפיין אותם, לא אכפת להם כל כך מקרובים. לרוב הוא נוטה לברוח מגילויי רגשנות ואינם ממהרים להינשא. למה הם לא רוצים להתחתן כל כך מהר? כי הוא אוהב את החופש, הוא אוהב את העצמאות שלו. והוא לפעמים מרגיש שזה מגביל אותו. אף על פי שבחיי האהבה הם אמינים וכנים, ברגע שהם מתחתנים הם בסדר, אבל מסגרת הנישואים של עצמה עומדת בסתירה לעצמאות ולחופש שהם זקוקים אליה. בדרך כלל הם אצילים ונדיבים, מתייחסים בכבוד ובאדיבות לנשים, אין בעיה. כי יסוד האש הוא דווקא חם, חביבי, הם גם אוהבים שמכבדים אותם ומקבלים את דעותיהם. זה חשוב להם מאוד. הקשת הוא לא טיפוס בכיין ולא מתלונן, בדרך כלל הם גיבורים. הם אוהבים את הכבוד שמקבלים את הדעות שלהם, אבל הם לא מתלוננים. הם אוהבים להושיט יד, מאוד עוגלים ביושר ובצדק. עוד נקודה חשובה מאוד מאוד לטובת הקשת, שבאמת כדאי קצת להדגיש, שהם מאוד מאוד עוגלים ביושר ובצדק, מאוד. שנועה עליו מאוד ההונאה, ולא מסוגל לומר דבר שקר. עכשיו, מסיבה זאת, מכיוון שהוא לא יכול לשקר, לכן הוא דוגרי. הוא טיפוס דינמי, אקטיבי, שעובר במהירות מעניין לעניין, כי הוא אימפולסיבי. עכשיו, העניין הזה שהוא לא מסוגל לומר דבר שקר, זה מאוד טיפוסי לקשת, הוא לא סובל אנשים שמשקרים לו, ו... זה הולך ביחד עם הדוגריות שלו, הוא מאוד גלוי, מאוד פתוח, וזה יכול לעזור לו וזה יכול לא לעזור לו. כי אחד שהוא דוגרי, מה אמרנו בהתחלה? המוות והחיים ביד הלשון. הוא יכול גם לקלקל. עם כל זה שהוא רוצה להיות אמיתי. אתם יודעים שלפעמים יש מצווה לשקר? היום הייתם בחתונה. אבל לא נדבר על החתונה, עכשיו באתי מחתונה, אבל לא, לא החתונה הזאת, סתם חתונה. שמעון בא לחתונה. לחתונה של חבר שלו, יעקב. יעקב התחתן עם לאה. ושמעון אף פעם לא ראה את לאה. והנה, הוא פעם ראשונה, הוא אומר, אוי ובוי, החבר שלי לקח אותה, מה הוא ראה בה בכלל? לא יפה בכלל. אבל מה, איך אומרים בעברית על טעם וריח? אין להתווכח. נכון? כשם שפרצופיהם שונות, כך דעותיהם שונות. כך כתוב בגברה. כל אחד יש לו טעם אחר. אז מה אומרים חזל? אתה בא לחתונה ואתה בכלל לא מבין, אתה לא קולט. הפוך. היא בכלל לא יפה. לא, בכלל. הוא לא קולט. מה? איך זה יכול להיות? תיגש אליו לחבר שלך ותגיד לו, עשר. הכי יפה. כל הכבוד לך, זכית מפעל הפיס. אשריך. מצווה לשמח, חתן וכלה. הבנתם? קשת לא יגיד את זה. קשת לא יעשה את זה. מה? את זאת לקחת? את זאת לקחת? מה? מה ראית בה? לא רק שהוא לא אומר לו איזה דברי שבח, הוא גם מעליב אותו, פוגע בו. בואו אני אספר לכם סיפור של אישה קשת, ואתם תבינו. הייתה איזו אישה אחת שעבדה באיזה מפעל, ושמעה שאחד העובדות שמה, נשרף לה כל הבית, כל התחולה, הכל הלך, והיא ריחמה עליה. קשת הוא נדיב לב, הוא ישר, טוב,
אני קונה לך, הכל עליי. כן, כן. כן. אז הקשת, האישה הזאת קיבלה על עצמה, התחייבה, יוצאת עם הבחורה הזאת, עם המסכנה, לסקס פיפת אבניו. היא קונה לה כל מה שהיא צריכה, כל הביגוד. זה יפה? כן. הם ניגשים, מתקרבים לחנות, היא מסתכלת עליה, את יודעת מה? בוא ננסה קודם כל במחלקה לבגדים לאנשים שמנים. מסתכלת עליה, בוא ננסה קודם כל במחלקה לביגוד לאנשים שמנים. היא קיבלה שוק. הבחורה המסכנה הזאת, היא מסתכלת, בוא נתחיל קודם כל עם הבגדים שמנים. הבנתם מה שהקשת עשה? הנה הוא רוצה לעזור, ומסתכל ככה, ולאחר כמה דקות הוא שם לב שהוא קצת פגע. אז היא אומרת לה, אל תדאגי, אם לא נמצא במחלקה הזאת, נלך לאוהלים. שם בוודאי נמצא איזה בד. אבל התכוונה פה לצחוק. אבל הצחוק הזה, זה לא עובד עם כל אחד. יש כאלה שהם מאוד רגישים. נכון? כמו שכתוב בגמרא, לא מדופשך ולא מעוקצך. לא צריך לא את הטובות. אבל היא התכוונה לרעה. היא רצתה לעקוץ, להעליב, ודאי שלא. פשוט היא עשתה בדיחה. אבל החוש הומור הזה, לא כל אחד סובל את זה. הקשת מאוד סקרן, וירצה לדעת את המדוע שבכל דבר. הסקרן הזה, הקשת, רוצה לדעת את המדוע שבכל דבר. הוא מגבש לעצמו כללי מוסר שמנחים אותו, ופילוסופיית חיים שמספקים את רוחו החקרנית. תחושת הצדק והיושר לצד אמות המוסר הגבוהות בהם ניחן, מכשירות אותו לגלות את הנוכלים. הבנתם פה את הנקודה האחרונה? מכיוון שהוא אוהב צדק, הוא אדם ישר ואמיתי, יש לו אמות מוסר גבוהות, אז הוא, אם אומרים לו, תשמע, יש פה אחד ש... משהו מסריח פה, הוא יכול לגלות את זה. כי הוא לא סובל את זה. מכיוון שהוא לא סובל את זה, והוא אמיתי, הוא יכול לגלות את הנוכלים. עכשיו, איך זה יכול להיות, מישהו פעם שאל אותי, איך זה יכול להיות? הלא הוא נאיבי. מנצלים אותו. מה, הוא יכול גם לגלות נוכלים? כן. אם הוא מתמסר לזה, אם הוא באמת מחפש את זה, אז הוא יכול. סתם ככה באמת יש כאלה שמנצלים אותו. יש כאלה שעובדים עליו. יכול להיות נאיבי. כבדאו ואמרנו וחשדאו, נכון? כי הוא קצת נאיבי, יכול להיות מאוד נאיבי. אבל אם באמת הוא מתחיל לחתור, לחפש וחוקר, אז הוא יכול למצוא, כי הוא אמיתי, ומשהו לא אמיתי, מושחת, אז הוא יגלה את זה. גבר, אם ישנן פה נשים רווקות שיוצאות עכשיו עם גבר במזל קשת, תדעו לכם שהוא אופטימי. ונותן אמון, הוא משולל צביעות. כלומר שהוא לא רוצה לחיות חיי שקר. הוא כנה וישיר, ישיר הכוונה פה שהוא דוגרי. יש לו קשרים חברתיים רבים, הוא לא אדם סגור. אם את רוצה, מכיוון שהוא חברתי, אז הוא גם יצא, הוא גם יטייל. יש כאלה שמעדיפים להישאר בבית. אם את רוצה אחד שיוצא, יותר יוצא, הוא כזה. אחת החולשות שלו חוסר טקט ויותר מדי גלוי. תדעי לך שהוא יגיד לך מה שהוא חושב עליך. ייתכן ולא יהיה מעוניין בקשר לטווח ארוך. פעמים הם רוצים פשוט להיות חברים, לא רוצים, רוצים את החופש שלהם. אז תבדקי אם הוא רציני או לא. צריך אישה עם גישה לחיים דומה לשלו, כי יש לו כל מיני רעיונות ויש לו כל מיני פילוסופיות, נכון? וכל מיני דברים שהוא מאמין בהם, וזה חשוב לו מאוד. יש תלוי במזל, יש דברים שלכל מזל חשוב דברים שונים. יש מזל שחשוב לו מאוד את הקשר האינטימי. בוא נלך לקניות ביחד. לא כל גבר ואישה הולכים לקניות ביחד. גם בשביל עגבניות, גם בשביל ירקות, אבל אני ראיתי כאלה שהולכים ביחד. יש כאלה. כן. במיוחד אם זה זוג פרסי. שניהם צריכים להתמקח. נכון?
לא רוצה להיות כבול ושיכבדו את הצורך שלו בעצמאות. הוא רוצה להיות מאוד עצמאי, וזה יכול קצת להפריע לאישה שרוצה יותר את הקשר, ואיפה בעלי, מה, הוא עכשיו בנסיעות. אתם יודעים שיש כאלה שבשביל הפרנסה שלהם נוסעים להונג קונג. ישנם נשים שלא מסוגלות לסבול את זה. הקשת יכול לעבוד במקומות כאלה, כי הוא אוהב לטייל, הוא אוהב לנסוע, זה לא יכפת לו, אז תחליטי, זה מתאים לך או לא? הוא רחב לב, שופע אנרגיה, אוהב את החיים בחוץ, בנסיעות, הוא צעיר בדם, הוא לא מזדקן מהר, לא סובל שקרובי משפחה מתערבים, ובוודאי לא את, את האמא של אשתו, את חמותו. זה הרבה לא סובלים. הרבה לא סובלים. אבל לקשת זה מאוד מפריע, כי שוב, הוא אוהב את החופש. אל תחבי את הרגשות הספונטניות שלו, יש לו רגשות ספונטניים, כי הוא אש, והוא מתלהב. תני לו לחשוב, תני לו להביע את זה. הוא יותר חופשי וסובלן עם הילדים, כלומר שאצלו המשמעת, זה לא כמו אצל הגדי השור, הבתולה, שיותר מקפידים, הם יותר קפדנים, הוא לא כל כך קפדן בכלל לא, הוא יותר חופשי וסובלן, שוויון זכויות לכולם, יותר קצת ליברלי, הקשת. בגלל דרכו הישירה עלול לפגוע שלא במתכווה מילדיו, אבל הוא עלול לצעוק ולהגיד להם, יש לו קשר ידידותי עם ילדיו, יש אבא שהוא אבא, ויש אבא שהוא גם חבר, שהילד זוכר אותו, משחק איתו, בסקטבול, קשת, הוא מתאים לזה. לא כל אבא משחק עם הילד שלו, כי זה, לא כל אבא מתאים לזה. הקשת מתאים לזה. אישה הקשת, גלויה לב, שוב, אני חוזר על דברים מסוימים ששמעתם קודם, אבל ריכזתי את זה פה, כי חשוב לדעת, מי שיוצא עם אישה, רווקה, שהיא מאוד גלויה, ותאמר לך דברים שאתה מעדיף לא לשמוע לפעמים. תגיד לי, ממתי יש לך קרחת? כל מיני דברים. יכולה להיות סרקסטית ולהתפרץ. יש כאלה שלא סובלים, אישה שמתפרצת. זה כבר פוגע בהם. אבל תזכור שזה עולה ויורד, כמו הקומקום. יכולה להיות מאוד אינטליגנטית, אבל עם השקפת עולם נאיבי. לא משקרת, גם אם היית מעדיף שתשקר לך, אבל היא לא משקרת, היא תגיד לך מה שהיא חושבת. אופטימית, מאמינה שהדברים יסתדרו, מקבלת את המצב איכשהו, גם אם הדברים לא יסתדרו, היא מקבלת את זה, וזה דבר טוב, כי הגישה שלהם היא חיובית. לא רוצה שיכתיבו לה, אז לכן תשאל אותה ואל תיתן לה פקודות. מעדיפה שמעריצים אותה ומוחאים לה כפיים ממה שלשמוע ביטויים רומנטיים. יש כאלה שרוצים רומנטיקה, ויש כאלה בחיית כפיים, תעריץ, תכבד אותי, תקבל אותי. אז המזל קשת מעדיפה, הערצה ומחיית כפיים. יכולה להלהיב את האירוע. מה הכוונה להלהיב את האירוע? ביידיש, אתם יודעים, שמעתם מה זה לייבדיק? שמח. נכנסים פעם לאיזה אירוע, יש קהל, ולפעמים כולם שקטים. הקשת יכול לעורר אותה מהתרדמה, לעשות שיהיה שמח, לייבדיק. גם אתה, כן, כן, כל אלה שיש להם אש. אבל הבעיה של הקשת, היא עלולה גם לגרום למבוכה. ברגע שמשפט אחד לא לעניין, כן, זה הקשת. משפט אחד לא לעניין. עצמאית מאוד ולא סובלת גבר עם אופי חלש. יש כאלה, ביידיש קוראים להם ממלך. שמעתם? ממלה? הממלה. היא אישה ש... בעלה הוא מסכן, חלש, אופי, היא תטפל בו, תעזור לו, תרים אותו, תיקח אותו, תעודד אותו. היא לא מסוגלת לזה, היא לא סובלת אופי חלש. עלולה להיות פזרנית בכסף, אז תיזהר איתה, אל תיתן לה את הכרטיס אשראי. כן. ויתכן ותצטרך לעוזרת בית. עכשיו, עוזרת בית? כל אישה צריכה עוזרת בית, למה לא? מה רע בזה? אצל הקשת זה אוטומטיק. למה? כי היא לא רוצה להיות מוגבלת לבית, היא רוצה לצאת. הסרטן לא אכפת לו להיות בבית, להכין צ'וקלט צ'יפ קוקיז לילדים שיהיה להם משהו חם. יש זה אימא אמיתית, לא רוצה לעבוד, רוצה להיות בבית, לטפל בילדים, אפילו חמולה של 12 ילדים, מה יש? אבל הקשת רוצה לצאת, היא רוצה לצאת, לא להיות מוגבלת. מסתדרת טוב עם הילדים שלה, בדרך כלל היא, כי היא גמישה, היא לא קפדנית. המזל הבתולה, הכל חייב להיות מסודר, נקי, בזמן, אז היא נלחצת יותר.
הבתולה יותר נלחץ בגלל זה. הוא יותר שמרני וגם מגדי, יותר קפדן. היא יותר גמישה, אז לכן היא מסתדרת טוב, זה יופי. אבל לפעמים זה לא טוב. כי צריך לפעמים גם להיות קפדנים. מערכת נפלאה, אין מה להגיד שהיא יודעת טוב, אבל היא גם נותנת לכולם להרגיש נוח. לא כל, יש כאלה שיודעות מערך, אבל לא תמיד נותנת להרגיש, להם להרגיש בבית, ממש בבית. תיתן בך אמון, אהבה וידידות, אין שום ספק שברגע שהיא מתחתנת, אם היא החליטה כבר להתחתן, וכמובן שיש לה השקפות נכונות ובריאות, והיא לא סתם אישה לא יציבה, אז היא נותנת אמון, והיא יכולה לאהוב, והיא מאוד ידידותית. כמה עצות לילד שהוא במזל קשת, הוא זקוק לאהדה, רוצה לראות שאוהבים אותו, זה חשוב לו מאוד. לא, זה לא כל כך עצומת לב שמוזניים מחפש, זה יותר, קבלו אותי איך שאני. שמח, אוהב לשחק, רוצה להיות באווירה תוססת, ירצה לדעת מדוע חשוב מה שאחרים חושבים, כי הוא לא רגיש, הוא דוגרי, אז הוא רוצה לדעת מדוע כל כך חשוב מה שאחרים אומרים, מה שאחרים חושבים. עלול להסתפק בכל דבר ולשאול מדוע זה כך, מדוע זה כך, אבא למה זה ככה, כל דבר, הוא שואל, הוא עלול לשאול הרבה, ויחפש את האמת. לא להסתפק בכל דבר. מה זה? זה סותר קצת, לא? עלול להסתפק בכל דבר? כן, להטיל ספק. להטיל ספק? כן, להטיל ספק. לא, מה זה? להסתפק, זה כאילו... לא, לא להסתפק ב... לפקפק. יותר לפקפק. כי הכוונה פה יותר לפקפק. פה מלשון ספק. כן. שזה גם, כן, זה מילה אחרת, אבל פקפוק וספק, אבל לא משתמשים בזה ככה, נכון. עלול יותר לפקפק ולשאול. ויחפש את האמת. אפשר לשכנע אותו אם מסבירים לו עם היגיון. יש כאלה שקשה מאוד לשכנע. הם עקשנים גדולים מאוד. את הקשת, הילד הקשת אפשר אם זה הגיוני. אם זה הגיוני הוא שומע. יכול להיות מאוד אידיאליסט, צריך ללמד אותו לחסוך ואיך להשתמש בכסף, כי יש להם בעיה, אתם זוכרים, הם פזרנים. אז את הילד הזה צריך ללמד אותו לחסוך ולהשתמש נכון עם הכסף. הוא זקוק לחופש, כלומר, לא להגביל אותו יותר מדי, הוא עצמאי מאוד, ותהיה ישר וגלוי איתו. כי אם אתה תהיה אמיתי וגלוי איתו, אז זה גם יעזור לו להיות גלוי. בהמשך, כשהוא יגדל. עצות לבוס מזל קשת, הוא חופשי מגינוני נימוס. הבנתם פה? ואני אמרתי את זה במילים אחרות פה, שהוא מסוגל להעליב ולפגוע, הוא אין לו נימוסים. מפרגן ולא מקנה, זה דבר שבאמת לא כתבתי קודם, אבל הוא לא קנאי, המזל הזה בכלל לא קנאי, והוא מפרגן, לא נותר תינה כמו הקרב או השור, אופטימי עם גישה חיובית, לא יסבול התנהגות לא הוגנת ורמאות, זקוק להבנה. הוא רוצה שאנשים ישמעו אותו ויבינו אותו, זה חשוב לו מאוד. יילחם עבור מה שמאמין בו, נוהג בצדק, בהגינות ובנדיבות. בדרך כלל, שוב, ישנם כל מיני טיפוסים משוגעים. פה לא מדובר על משוגעים, מדובר על אנשים נורמליים. מזל קשת הוא הוגן, הוא ישר, הוא נדיב, הוא אוהב לדבר על הרעיונות שלו, אז צריך הרבה סבלנות לשמוע אותו. יש בוסים קצת יותר סגורים, לא משתפים אותך בכלל בדעות שברעיונות שלהם. הוא אוהב לדבר, נכון? אתם זוכרים פטפטן. ויש לו רעיונות. הוא כנה, גלו לב ומאוד חברתי. בקיצור, כל הבוסים טובים, אם הם עובדים על עצמם, אבל תלוי בשביל מי. אחד שהוא עדין ורגיש, והוא פוגע בו, זה יכול להיות קצת בעיה. יהיו חיכוכים ביניהם יכול להיות. הוא לא יבין אותו. מה זה אי-הבנות? אי-הבנות נובע מזה שאנחנו לא מבינים מה הכוונות האמיתיות של בן אדם. בואו נעבור קצת למידות. לאחר שקצת שמענו, קיבלנו תיאור על המזל הזה קשת, בואו נראה אם הוא צריך לעבוד או לא לעבוד על המידות הבאות. גאווה, יש לו גאווה? ייתכן שלפעמים הוא יכול כן להיות גאה. כי הוא אש, ויסוד האש בדרך כלל מתגאה. הוא מחפש את הכבוד, אז הוא יכול להיות שהוא קצת נגוע בגאווה. ענווה, יכול להיות שהוא יצטרך לעבוד עליה.
כי אדם שהוא ענב אמיתי, הוא לא מעליב, הוא נזהר מאוד ממה שהוא אומר. הוא לא רוצה לפגוע. הוא לא מחשיב את עצמו. בושה, הוא צריך לעבוד על מידת הביישנות? אני חושב הרבה מאוד. כי הוא לא מתבייש בכלל. נכון? עזות, הוא עז מצח, הוא יכול להיות עז מצח, הוא יכול להיות חצוף, כי יש בו את יסוד האש, והוא דוגרי, והוא אמיתי, אז יכול להיות, הוא יכול להיות עז פנים. תיקחו אחד שהוא קשת, ותיתנו לו כסף. אתם יודעים מה שיצרתם פה? קשת עם כסף? כי מה הכסף עושה לאדם? מה הכסף עושה לאדם? אומר הפסוק, עשיר יענה עזות. אם אחד מתחצף לכם, אולי יש לו כסף, אז הוא חושב את עצמו, מי יודע מה. כן, כן, הכסף, ורם לבביך ושכחת, וישמן ישורון ויבעת. הסכנה שהעם היהודי, המצב הפיננסי, הגשמי, עולה, ונהיה להם יותר נוח, אז הם בועטים. לא צריך, נכון? אז לכן הוא עלול להיות עז פנים. אהבה, בדרך כלל הם אוהבים, אין להם בעיה לאהוב. שנאה, האם הם שונאים? לא, הם שוכחים. בדרך כלל הם לא שונאים. רחמים, ככה ככה הם רחמים. אכזריות הוא בכלל לא אכזרי. שמחה, יש לו מלא שמחת חיים. הוא חיובי מאוד, הוא אופטימי. דאגה, בכלל לא דואג. וחסר לו קצת, חסרה לו קצת דאגה. הוא צריך כן לדאוג קצת. חרטה, האם הוא מתחרט, האם הוא מצטער על מה שהוא עשה? כן, לאחר המעשה, נכון? לאחר המעשה, בדרך כלל אין לו, אין לו את הבעיה הזאת. כעס, יותר מדי, הוא מאיר חימה, אש, כמו התלה והאריה, צריך מאוד לעבוד על הכעס. לא לכעוס סתם. רצון, הכוונה, אם אפשר לפייס אותו ולהרגיע אותו, לרצות אותו, אפשר, אפשרי. קנאה הוא לא מקנה, זריזות יש לו, כי הוא אש, שוב, מי שיש לו אש, הוא יותר זריז. זהירות, צריך לעבוד על זה המון, נכון? הוא לא זהיר בכלל לא. נאיבי, מנצלים אותו, לוקח סיכונים, צריך להיות זהיר. לא מזמן קראנו, ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, התורה אומרת. אתם צריכים מאוד להיזהר על הגוף ועל הנשמה שלו. להיזהר מאוד שהכלי הזה שקוראים לו גוף, שיהיה בריא. שהנשמה תוכל להתקיים בה. עצלות, האם הוא מתנצל? הוא לא עצלן. נדיבות הוא נדיב, צייקנות זה קמצנות, האם הוא קמצן? לא. זכירה, האם הוא זוכר? כן, הוא זוכר את כל הפרטים הקטנים, יש דברים שהוא שוכח, אמנם, אבל הוא דווקא כן זוכר, ולמה זה טוב שהוא זוכר? מי שלוקח הלוואה, אתם יודעים שיש כאלה שלוקחים הלוואות ולא מחזירים, אתם מכירים כאלה? כן. עכשיו, יש כאלה שלוקחים הלוואה בכוונה לא לשלם. יש גם כאלה? או פשוט שכחו? מה הייתם אומרים? הם שכחו? יש גם כאלה בכוונה. אני מכיר אחד, אתה שומע? שרצה לעשות עכשיו ברית מילה, לא מזמן. ברית מילה או בר מצווה. אז הוא לקח הלוואה כמה אלפים. כבר כמה שנים עברו, הוא לא החזיר. בא לי לשאול אותו, תגיד לי, אם אין לך את הכסף, למה אתה עושה שמחה כל כך גדולה? למה? תעשה משהו פשוט. אתם יודעים ביידיש, אומרים, לייקח וברונפן. אתם יודעים מה זה לייקח וברונפן? קצת ברונפן, קצת משקה חריף, קצת עוגות. תקנה קצת הרינג, מציות. אתה רוצה קצת בורקס? בסדר. קאק? בסדר. ערק? בסדר. אבל למה לעשות דבר פנסי שמנסי, אם זה לא הכסף שלך? דווקא במקרה הזה טריפוליטאי. כן. כן. אבל יש פרסים, יש בכל העדות את הדברים האלה. אני יכול להתמודד עם ההלוואה לא להחזיר, אבל לא עם האנשים. מה זאת אומרת? מה? הוא צריך להראות לאנשים שיש לו והוא... כן. אבל הוא יכול... ואתם יודעים שזאת בעיה גם, כי במיוחד אצל הפרסים עושים חתונות? רושם. אין לך את הכסף, ולמה שתעשה חתונה? תעשה את זה בחצר שלך. זה בן אדם בוגר שהוא יכול להחליט מה הוא עושה. קשה מאוד, זה בעיה גדולה מאוד, בעיה בחברה, שאנשים קשה להם מאוד, בגלל הבושה. זכירה, תזכור את החובות שלך, שכחה, האם הוא שוכח? כן, הוא שוכח כל מיני דברים, שצריך באמת לשכוח את כל, מי שפוגע בנו צריך לשכוח ולסלוח, שכחה פה היא טובה, אם הבן אדם מוכן לשכוח את כל מה שעשו לו, שתיקה, יודע לשתוק,
הוא צריך המון ללמוד את זה. כי הוא פטפטן, אתם זוכרים? הוא אוהב לדבר. הוא לא יודע לשמור סוד. נכון? אז הוא צריך ללמוד שתיקה. שקר? בכלל לא, הפוך. אמת זה המידה שלו. הוא אמיתי, הוא דוגרי. חניפות, האם הוא יכול להחניף? חנפן? האם הוא חנפן? למה לא? הוא ישר. רק רגע, או, אדם שהוא ישר, לא, אבל אדם שהוא ישר לא חנפן. הוא אומר את האמת. הבנתם? הוא לא, יש כאלה שמחניפים. מחניפים. הוא לא בכלל, לשון הרע, הוא יכול לדבר לשון הרע? למה לא? מה? מה זה לשון הרע? אם הוא אומר דוגרי, הוא יכול להגיד גם לשון הרע. לשון הרע זה לא שקל, שקל זה מוציא שם רע. לשון הרע זה אמת. It's none of your business מה שקרה אצל ההוא. יש לו את הבעיה הזאת. יכול להיות מאוד את הבעיה שהוא מדבר מה שקורה, מה שהולך אצל האחרים. אם הוא אוהב לדבר, כן. הוא לא שומר סודות, יכול להיות שתראה את הבעיה. תשובה, מה צריך בשביל לחזור בתשובה? להודות על האמת. אז הוא מסוגל לזה. תורה צריך עקביות, צריך התמדה, צריך את הרצון ללמוד. אז יש לו קצת את זה, כי הוא אוהב להעמיק. יראת שמיים, תהיה לו קצת בעיה עם יראת שמיים. למה? כי לא אוהב שמכתיבים לו. מה, הוא יגיד לי מה לעשות? קצת בעיה, יש לו קצת בעיה עם יראת שמיים. סבלנות יש להם? לא כל כך. תאוות? כן, יכול להיות. שתייה, הימורים, אוכל. כבוד יותר מדי. הוא רוצה שיכבדו אותו, שיקבלו את הדעות שלו, את העצות שלו. נקמה, הוא לא נותר תינה. דיכאונות, אין לו. לצנות? אבי אבי. הלצנים, אה? אבי אבות הלצנים, כן. מתלוצץ. אני רוצה לסיים בנקודה הבאה. תדעו לכם שמכל המידות, כל מידה שלא תהיה, תיקחו לצנות, תלוי איך משתמשים בה. אדם שמבדח, אתם יודעים מה זה לבדח בתחן? כתוב בגמרא שרב אחד שאל את אליהו הנביא, אני חושב שזה היה, תגיד לי, בוא נצא לרחוב, תצביע על אחד שאתה יודע בוודאי שהוא בן עולם הבא. אז הרב הוא חשב שאליהו הנביא יצביע על איזה רב, או תלמיד חכם, או גבאי צדקה, או אחד שהוא צדיק נסתר, מי יודע מה. אתה רואה את הבתחנים האלה שהולכים לכל חתונה לשמח חתן וכלה? הם בני עולם הבא. היה אחד בעל עגלה פשוט מאוד. בעל עגלה, תמים, עם הארץ, לא יודע כלום, בקושי שומר מצוות. תמיד שאני באה העירה, היה עוזב את הכל. שמע חתונה, נכנס ושמח את כולם. אתם יודעים, יש כאלה שלא לא רוקדים ולא משמחים. הם יותר שקטים ומופנמים. יש מזלות כאלה. יש כאלה שהם, אתם רואים אותם, כל המעיל רטוב. ראיתם? תלכו לחתונות, יש טיפוסים, זה אש. מי שרוקד ככה, ובאמת מזיע, ולא מתעייף, ורוצה לשמח, זה כנראה, יש לו אש. אש ואוויר, אבל לא מים ואפר, לא ייתכן. האדם הבא לגלה הזה הפשוט, בין העולם הבא, איזה דברים גדולים שעושה. אז הלצנות, תלוי איך אתה משתמש, אתה מתלוצץ, אתה מלעיג, אתה לועג, אתה משפיל, זה ודאי לא טוב. כן, אז זה דפיסטים. כן, תיקח את המידה הזאת בצורה חיובית יותר, לשמח אנשים, לבדח אותם, לשמח אתם לקלה, אז יש לך שכר גדול מאוד. כל מידה ומידה שהאדם יש לו, תלוי איך הוא משתמש בה. כפי שאמרנו פעם, מעשיך יקרבוך, מעשיך ירחקוך. המעשים של הבן אדם הם אלה שיגרמו לו להצליח בחיים, ירחקוך או יקרבוך. כלומר, שבני אדם יאהבו אותך או ישנאו אותך, תלוי איך אתה מתנהג. אותו דבר עם הקדוש ברוך הוא. תלוי איך אדם משתמש במידות. וכל היופי של הנושא הזה שאני אוהב, הנושא של האסטרולוגיה, זה שהוא נותן לנו קצת להבין יותר לעומק מהם התכונות של כל אחד מאיתנו. ולא צריך להתבייש מזה. אם יש לנו איזו חולשה, זה מה שניתן לנו כדי לעבוד עליו. כדי להשתמש בו אולי בדרך חיובית יותר. לא צריך להתבייש מזה. זה לא דבר שאפשר לעקור. זה דבר שאפשר לכוון. ואם נכוון אותו נכון, אז הצלחנו בחיים, בעזרת השם. טוב, תודה רבה, ובעזרת השם.